גם, כי חברות התקליטים חושבות על שיר אחד, לחרוש על הלהקה שבר שנה ולהעיף אותם לקיבינימט. פה אנחנו רוצים לקחת את הפרויקט ברצינות, לנסות להפיק משהו רציני. לאנרגי הלוקה! ריקרדו! דנה עצמה היא כמובן הסוליסטית הכי גדולה שיש, היא בחיים לא הייתה מסתדרת בלהקה. היה איזה משהו משוגע בתקופה של סיאס סקסס אחרי אירוויזיון, מלני, איזה מישהי, ויקטוריה פוש, אחת הפוסטמות של הספייס גרלס פרשה, אז ויקטוריה פוש, אחת הפוסטמות של הספייס גרלס פרשה, אז שלחו לי הצעה אם אני מעוניינת לבוא ולהיבחן לאודישן להיות בספייס גרלס. ואני הייתי כל כך שוויצרית שאמרתי שאני רוצה לעשות את הכל בזכות עצמי, ולא נראה לי שאני יכולה להיות חלק מלהקת בנות. תפסתי את המטוס הראשון מניו יורק ובאתי. הסדרה ישנן בנות מחזירה אלינו גם בן אחד, את מייקל לואיס. מייקל. מאז אפיזוד אתה עלק את כיף לב התמוע בהישרדות, הוא נעלם ושב לחיינו כעת על תקן אסתי גינסבורג של דנה. מייקל לואיס מדהים, יש לו גוף נדיר, ואני בכיף הייתי מאמצת אותו לחודשיים. זה שם, מייקל לואיס. חבר'ה, אני מבינה שהיה לכם יום אודישנים שחבל על הזמן. כמו בכל ריאליטי כישרונות, יש שופטים. צדי צרפתי יחלוק עם דנה שולחן כמעט כמו פעם, כשעוד הייתה תוכנית שקראו לה כוכב נולד. צדי, מזמן לא נפגש מכוכב עליך, חייבים לפגש יותר. כמה צחוקים. אם היינו כותבים ספר על כל מה שריחלנו, על כל המשפטים שעברו בין השופטים, זה פי עשרה, פי עשרה רייטינג לכל תוכנית כוכב נולד. תכין, זה ריקרדו. חוץ מצדי, הפאנל כולל גם את המנהל האישי חד הלשון של דנה, שי קרם, וגם חלוצת להקות הבנות, סולנית שוקולד מנטה מסטיק. היא השוקולד. הייתי קטנטונת, אתן הייתן לבושות כמו מולה רוש כזה, אם את זוכרת? נכון, זה לא מצגה כזאת. ואני השתגעתי על הבגדים, אני השתגעתי על הבריות, אני השתגעתי. ונראה לי שזה אחד הקטעים שככה גרמו לי להבין לאיזה צד אני שייכת. ריקרדו, אתה זוכה להכין שייק למלכת הפופ הראשונה של ישראל. אז מי היה מאמין אי שם ב-70's שהילד ירון כהן, כשעוד נראה כמו איזר כהן, ישב ב-2014 על ספה אחת עם המאמי הלאומית של עידן הלהקות, שניהם יהיו שתיהן, ואת שתיהן יטריד בעיקר דבר אחד, איך לעצור את הזמן. כן, יש עניין עם תאורן. כן, זה לא רק לשתינו, זה לכל... אני לא יודעת שהיא מציגה את זה בצורה כזאת, כאילו שעוד פה זה שתי משוגעות של... השעות של הכל אישה. בן אדם מקצועי אמור להבין בתאורה, אחרי 22 שנות קריירה, אני מבינה בתאורה, ואני יודעת איפה הפנס צריך להיות. ואני יודעת ששמש לא תהיה מאחוריי, אלא תהיה מלפניי, כדי לשרוף את הפרצוף התימני שלי, ולעשות אותי קצת יותר שוודית. זאת המציאות. אז מה? אז מה זה נראה לכם לא בזדר שמבינים בתאורה? אז מה התורה? זה הניסיון. פשוט להציף את הפנים באור, זה הכל.